היי אהובות, אז הגיעה לי עוד חזיית הנקה מושלמת שאני חייבת להמליץ לכם עליה. היא גם מבית אלפאמם, דגם רוני. תשימו לב איך היא נפתחת. ככה. היא גם חזיית הנקה, והיא גם אפשר לחבר אותה למשאבה. היא ממש מרגישה כמו טופ, והיא גם נורא אלסטית, ככה שזה ממש עוזר לגדלים של החזה שמשתנים. יש לה ממש מצבי כוונון, ככה שהיא מתאימה גם להיקפים יותר קטנים וגם להיקפים קצת יותר גדולים. הכיסוי שלה הוא מושלם, הוא ממש כיסוי על כל החזה, אז אני יכולה להרגיש מאוד בנוח. נשים אחרי הלידה לא כל כך מרגישות בנוח, והיא גם סקסית ומאלפת. תראו איזה יפה היא. זה בעצם תחרה, וכמובן שהכל עם בטנה, אז לא צריך להרגיש לא נעים. תרגישו בנוח, ילדתם, אתם שוות ומדהימות באהבה. ועצה מהלב, אם יש לכם מישהי במשפחה, בת שלכם, חברה, אחות, שילדה לא מזמן ומרגישה קצת בסה ובא לכם לפנק אותה גם במשהו שייתן לה להרגיש טוב עם עצמה, וגם משהו שישמש אותה להרבה זמן, אז זה אחלה דבר, וזו מתנה באמת מהלב והיא מאוד שימושית.